עליה מצורה. שמה לבוא אלו, שמה, בוא. תעלה חווה פרסטרוגר לבית גינס, ילידת פראג, צ'כיה. זהו ציור של פטר גינס. אז הציור הזה יהיה איתי בחלל. מאוד התרגשתי. זה כאילו שהחלום שלו מתגשם. וככה הוא ראה בדמיונו מהגטו איך לדעתו נראה כדור הארץ מהירח. אני הרצתי אותו מאוד. גדלנו ילדים מאושרים במשפחה רגילה, והוא קרא לי סלצ'נה ברצ'נה, על מה שבוכה תמיד. הייתי בחיינית, כן, אבל פטר אחי אף פעם לא בכה. אלה שני יומנים שפטר כתב לפני שנלקח לטלזים. והוא מתחיל את היומן. פוצ'אפי אמן. אשר אפל היום, אמרו ליהודים לענות סמל שנראה ומשכח. הוא כתב את היומן על יום שני, 23 פברואר 1942. היומן לא גמור, באמצע המשפט הוא הפסיק את זה.